שלום. כפי שאתם רואים, יש לי כאן הרבה תיקים על חג הפסח, ובשנה נורמלית הייתי שולף משהו בהלכה, באגדה, איורים, ומדבר עליו לקראת חג הפסח. אבל השנה היא לא שנה רגילה, ולאור הוויכוחים ולאור ההפגנות במשך שלושה חודשים במדינת ישראל, אני החלטתי שהשנה אני צריך לשאול שאלה חדשה. מה אנחנו יכולים ללמוד מיציאת מצרים על המצב שלנו היום כדי לעזור לנו להתמודד עם המצב הקשה במדינת ישראל? יש פתגם ידוע, מעשה אבות סימן לבנים, שמי שבאמת הזכיר את הפתגם לראשונה הוא המהרשה במאה ה-17, אבל מקורו אצל הרמב"ן בספרד במאה ה-13, כלומר מה שעשו האבות או מה שחוו האבות זה סימן לבנים, אנחנו יכולים ללמוד מזה, אולי זה דוגמה בשבילנו, אולי זה גם דוגמה מה לא לעשות. ולכן אני רוצה להשוות בין המצב של עם ישראל, של בני ישראל לאחר יציאת מצרים, לבין המצב שלנו במדינת ישראל היום. ובאמת יש כמה וכמה דברים דומים מאוד בין המצב של אבותינו לאחר יציאת מצרים לבין מצבנו היום. לאחר שנת 48. לגבי יציאת מצרים, אחת מהתופעות הכי בולטות בתורה זו התופעה של תלונות בני ישראל. פעם אחר פעם מתלוננים נגד משה, נגד הקדוש ברוך הוא, רבים אחד עם השני. למשל, שמות פרק ט"ז, אין לנו לחם, השם מביא להם את המן. שמות י"ז, אין לנו מים, השם נותן להם מים, מסע ומריבה. שמות ל"ב, עג הזהב. ומה התוצאה? משה ובני לוי לא רק לוחמים נגד בני ישראל, אלא גם הורגים שלושת אלפים מבני ישראל בגלל מעשה העגל. במדבר י"א הסיפור של תבערה. באותו פרק הסיפור של הסלב. בני ישראל דורשים בשר. הבשר עודנו בין שניהם טרם ייכרת. במדבר י"ג-יד" הסיפור של המרגלים. ולאחר הסיפור שהמנהגנים חלק מהעם מנסה לעלות ארצה בלי הנוכחות של השם, בלי הכוח של השם, המעפילים האלה נהרגים בדרך לארץ ישראל, ולבסוף במדבר ט"ז קורח ועדתו. ומה לגבי מדינת ישראל לאחר מלחמת תש"ח, מלחמת העצמאות? מתחילים במקרה המצער של האלטלנה, יוני 48', חודש אחד בלבד לאחר הכרזת המדינה. כל המחלוקת על השילומים מגרמניה בינואר 52. הפנתרים השחורים בשנת 71. המהפך בשנת 77. הסכמי אוסלו בשנת 93. רצח רבין בשנת 95. ההתנתקות מגאזה מעזה ב-2005. כל ההפגנות על יוקר המחיה בקיץ 2011 ולבסוף המחלוקת על ההפיכה המשפטית בתחילת 2023. השם הוציא את בני ישראל, את העבדים ממצרים, אבל במשך ארבעים שנה הרבה מהם המשיכו לחשוב ולהתנהג, ולהתנהג כמו עבדים. אתה יכול להוציא אנשים, בני אדם, מעבדות אבל קשה מאוד להוציא את העבדות מבני האדם. מאז שנת 48' אנחנו זכינו באמת, בצורה ניסית, לקיבוץ גלויות. אבל אין זאת אומרת שאנחנו עם אחד בארצנו. הרבה מהפוליטיקאים בחודשים האחרונים שתומכים בהפיכה המשפטית אמרו בצורה מפורשת, שמעתי את זה במו אוזניי, שהמניע הוא אתני. אנחנו חייבים ללמד את האליטה האשכנזית לקח, או המניע הוא נקמה, תסתכלו מה עשו לנו כשהתנטטנו מעזה ב-2005, עכשיו אנחנו נחזיר להם. אני רק יכול להשיב לכל הטענות האלה בלשונו של אחד העם, לא זו הדרך. אין זאת הדרך הנכונה להתמודד עם בעיה מסובכת כמו המערכת המשפטית במדינת ישראל. הבעיה, הדרך הנכונה היא דרכו של הנשיא הרצוג לשבת, לדבר, להתפשר עד שיצא עשן לבן ונמצא דרך משותפת לעבוד ביחד בארצנו. רבי יהושע אומר בראש השנה דף י"א עמוד א, א' בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל. ומהו הדבר שיוביל לגאולה? לפי קטע מפורסם בסוף מדרש תנחומה, מהדורת בובר, הקדוש ברוך הוא עתיד להאיר לכם אור עולם, שנאמר, והיה לך השם לאור עולם, פסוק מישעיהו. אימתי? כשתהיו כולכם אגודה אחת, שנאמר, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. בנוהג שבעולם, אם על האדם אגודה של קנים, שמא יכול לשברם בבת אחת? ואילו נוטל אגודה אחת, אפילו תינוק יכול ומשברם. וכן אתה מוצא שאין ישראל נגלים, נגלים עד שיהיו אגודה אחת, שנאמר, בימים ההמה ובעת היינו מהשם, יבואו בני ישראל המה ובני יהודה יחדיו". כשאנחנו יושבים השנה לליל הסדר עם המשפחה ועם החברים, אנחנו חייבים לזכור שרק דרך האחדות נגיע לגאולה המיוחלת במדינת ישראל. חג שמח, מי